שלום לכם, צופים יקרים. פרשתנו, פרשת נוח, עוסקת בהשתלמותו של נוח למידת החסד. במשך 12 חודשים נוח נמצא בתיבה וכל כולו נתינה לאחרים. לכל בעלי החיים, לכל בני משפחתו, מאכיל אותם, משקה אותם ודואג לכל מחסורם אשר יחסר להם. וכך נאמר בשלהי הפרשה, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה אשר בתיבה. יש במדרש סיפור מאוד מעניין על עניין הנתינה הזו. וכך מספרים חז"ל במדרש על אלכסנדר מוקדון, שבין מלחמותיו הגיע פעם אחת לקציה, מדינה רחוקה כנראה באסיה, שהיה בה מלך מאוד חכם. המלך מאוד חשש מהביקור המפתיע של אלכסנדר מוקדון, שהיה ידוע כשליט רודן, שביקש בכל מקום שהוא מגיע לשלוט, לכבוש, והיה אדם קשה. כאשר נתוודה המלך של קציה לאלכסנדר מוקדון והתפלא מה הוא מבקש ממנו, אף פעם לא הייתי איתך בדין ודברים ולא נלחמתי בך, אז הוא אומר, לא, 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 לא באתי להילחם נגדך. שמעתי שאתה מלך חכם ורציתי לשמוע פעם אצלך משפט מעניין, איך אתה דן את האחרים? פשוט ללמוד ממך. בבקשה. הגיעו למשפט, והמשפט היה מאוד מעניין. בא אדם לפני המלך עם חברו ומתלונן על כך. אני קניתי מחברי בית, ואחרי חודשיים עליתי לעליית הגג ומצאתי שם קופסה של מטמון מלאת יהלומים ומטבעות זהב, הון עתק ששווה מיליונים. אני באתי לחברי ואומר לו, תשמע, קניתי את הבית וזה לא שייך לי, אני מבקש להחזיר לך את העבודה שלך. הקופסה הזו מאוד יקרה, שייכת לך. והוא, כאיש כזה טוב, אומר לי, סליחה, אני מכרתי לך את ביתי ואת כל מה שבתוכו. הקופסה הזו, האוצר, התיבה עם כל המטמון, שייכים לך. הוא אומר לו, לא, אני קניתי והתכוונתי רק לקנות את הבית ולא את התכולה. בוודאי לא דברים שהוסתרו מעיניי. וכך היה ויכוח ביניהם, ויכוח מאוד משונה. זה לא רוצה את זה וזה לא רוצה את זה. ושניהם הגיעו למשפט אצל המלך. אלכסנדר מוקדון היה סקרן לדעת, מה ישפוט פה המלך? ואז המלך פנה אל האחד, אל המוכר, ושואל אותו, יש לך ילדים? הוא אומר לו, כן, בן או בת, יש לי בן. ולקונה הוא שואל אותו, יש לך יש ילדים? הוא אומר לו, כן. מה יש לך? בת. אז אני מבקש, אתה תיתן את הבן, ואתה תיתן את הבת, נשדך ביניהם, ושניהם יזכו באוצר המשותף שלכם. התפלא אלכסנדר מוקדון מפסק הדין הזה, ושאל את המלך, ככה הסתכל עליו ומתפלא, למה אתה מתפלא כל כך? לא פסקתי טוב? הוא אומר לו, לא, לא חשבתי שאתה לא פסקת טוב, אני מתפלא מהמקוריות של העניין. הוא אומר, רגע, רגע, איך אתה היית פוסק אצלך במדינה? בחייך אלכסנדר מוקדון, והוא אומר, אצלנו אין בעיה. המלך היה הורג את זה והורג את זה והאוצר למלך. כך מדינה מושחתת נוהגת. למה סיפרו לנו חז"ל את הסיפור הזה? חז"ל לא מספרים לנו סיפורים של סתם אלכסנדר מוקדון, דברים היסטוריים. זה לא מקומם של דברי חכמינו במדרש ודווקא בפרשת נוח. אני מספר לכם את המדרש הזה על רקע של סיפור אמיתי שקרה כאן בארץ שלנו. היו זוג, אנשים דתיים, שהתארסו. תקופה מסוימת אחרי האירוסין, נודע לחתן שיש לו סרטן, לא עלינו, לא עליכם. הרופא אמר לו, תדע לך, זה עניין של כמה חודשים. הוא מאוד התייסר מה לומר לקלה שלו. הוא לא ידע. ו...
והתלבט והתלבט ושאל את הוריו, מה אתם אומרים? לגלות לה, לא לגלות לה? אמו אומרת לו, אתה חייב להגיד לה את האמת. כי היא צריכה לדעת, תקרא מה היא הולכת. אולי יותר טוב שתבטל את השידוך הזה. והוא שמע בקול אמו. בפגישה הבאה ביניהם, הוא פתח את סודו ואמר, וגילה לה, תדעי לך, נתגלה סרטן בגופי, ואני מבקש לבטל את השידוך שבינינו. כי אני לא רוצה, אני אוהב אותך, ואני לא רוצה שיגרם לך עוול ונזק וכאב, כשלא מגיע לך על כך. כשהיא שמעה את זה, היא פרצה בבכי, והיא אמרה לו, תראה, נקשרו הלבבות בינינו. אני לא יודעת עם מי אתה תתחתן בעתיד. אני כל כך אוהבת אותך. אני מבטיחה לך שגם ביודעי שאתה חולה וחולה אנוש, אני אטפל בך עד יומך האחרון. ואולי במסירות שלי, ברוגע שלי, באהבה שלי ובחמימות שלי, מי יודע, אולי תרפא. אני לא מוותרת עליך. אני רוצה לבוא איתך לחתונה. הוא אומר, אני לא רוצה לעשות לך עוול. זה לא עוול בשבילי. והתחילו אצלו נקיבות מצפון. האם לבטל, למרות רצונה האז להמשיך, או לא? הם החליטו ללכת לרב חיים קניאבסקי, אחד מחכמי ישראל בדור הזה, שגר בצניעות רבה בבני ברק. ואז רב חיים קניאבסקי חשב לרגע, איפה יש מקור לתשובה עבורם? הוא סיפר להם את הסיפור במדרש, ושאל אותם, למה חכמינו במדרש הזה? סיפרו לנו סיפור היסטורי על אלכסנדר מוקדון ועל מלך קציה. חסר לנו משפטנים יותר גדולים ללמוד מהם איך לנהל משפט. מה רצו חכמינו ללמוד בזה? הם כנראה ביקשו ללמד אותנו, כל מקום שיש נתינה לאחרים, ויתור לאחרים, יוצא מזה דבר טוב. אם אתה דואג לאחר, יהיה לך טוב. מה שראיתי אצלכם, שכל אחד דאג לשני. אתה רוצה לבטל את השידוך, כי אתה לא רוצה לגרום לה עוגמת נפש. אתה רוצה לתת לה אושר. היא לא רוצה לבטל את השידוך, כי היא רוצה לתת לך בריאות ואושר. אם כל אחד מכם כל כך רוצה לתת לאחרים, אני בטוח שיצא מזה רק טוב. הם חיים כבר כ3 שנים. הוא נרפא. והחיים שלהם חיים מאושרים עד עצם היום הזה. למדנו שבזכות נתינה לאחרים, ויתור לאחרים, יוצאים רק דברים טובים. זה נראה לך בתחילה אולי כואב, אבל בסופו של הכאב, רק אושר, רק טוב. שבת שלום לכולכם.